חבר'ה, היום בסרטון מלמדים את ג'וני לאכול. תגיד הממם. ג'וני, אתה לא תקבל פרס. תאכל ג'וני. אתה רוצה ללכת למקלחת ג'וני? ג'וני תאכל. עכשיו. אני קצת מתעלל בו. בוא נכניס אותו קצת לאמבטיה. אמבטיה! יצאתי, ביי ביי. לא, ג'וני, לא לקפוץ מהגג. הנה, קח ג'וני. מה יש לך, ג'וני הנכה? ג'וני, אתה לא תהיה אבא! די, בוא אני כוח אליך, יצאתי. ג'וני מפלצת!